אלי, ראית את מה ששלחתי לך? בוואטסאפ, שתי תמונות. אפשר לעשות להם שיתוף מסך עוד מעט? שומעים אותך? אלי, אתה במיוט. אני אנסה דקה. טוב, נתחיל אולי, ואז נגיע נגיע תכף לסוגיה המורכבת. טוב, אז אם כן, ראינו שבוע שעבר, אני רק אקרא את זה בלי לחזור על ההסבר, הנה נודע מן הכתוב לאל, כי אמש הם ג' ראשונות, שהם יסודות אל זין תחתונות, ובגד כפורת הם זין תחתונות, יד שיש בהם דין ורחמים, שהם אור ישר ואור חוזר, שהם בחינת עצמם רחמים, ובחינת מלכות שבכל אחד ואחד הוא דין, לכן הם כפולות. עד כאן ראינו, שבוע שעבר, באריכות, בלשם, כן. עכשיו, נמשיך הלאה. ויודבט פשוטות, הם ספירת תפארת לבד, שהוא אחד מזין כפולות עצמם, נחלקת ליודבט חלקים, שהם יודבט פשוטות, ויותם יודבטו, כי כל זין תחתונות נשרשים בגוף שהוא התפארת, והזין כפולות עם התפארת בעצמו יהיה יודלת, אך הזין תחתונות זולת התפארת ביותם כפול הם יודבט, נמצא כי התפארת בעצמו הוא מבית בחינות, שהוא עוד אחת מבגד כפורת, והיא כפולה. כן, האות היא דלת, פה כתוב רש, יותר מקובל שזה דלת. אז קודם כל, בוא נסביר בצורה פשוטה את מה שהוא אומר פה. מה שהוא אומר זה שהי"ב פשוטות, שכבר ראינו אותן, כן, הכ"ב אותיות הן למעשה אמש, זה השלוש, בגד כפורת עוד שבע, וה-12 פשוטות, ראינו בזמנו את המים האותיות האלה, ה, ו, ז, ח, ראינו את האותיות, הן נקראות י"ב פשוטות. עכשיו, איפה הן נמצאות ככה במבנה השלם? אז אם ראינו פה שהאמש זה הג' ראשונות, אחר כך יש את הבגד כפורת, שהן הזין תחתונות, ועכשיו ה-י"ב פשוטות, הם בעצם בתוך, נקרא לזה איזה תת, ככה, בתוך הזין תחתונות עצמם, בעצם שאנחנו כאילו נשים עכשיו את כל הפוקוס על התפארת, אז התפארת היא בעצם ספירה שהיא מאחדת בתוכה את כל השש שמסביבה. כן, זאת אומרת, אם נדמיין, לא צריך לדמיין, זה פשוט, כן, אם התפארת זה בעצם הגוף, אז יש לגוף למעלה שתי ידיים, ויש לו שתי רגליים, ויש לו את הברית, שזה היסוד והמלכות, ההתרה של הברית, זה המלכות, ככה שלמעשה בעצם התפארת זה, אפשר לומר, מין שורש כזה, מין אבא כזה לכל השש שלמעשה יוצאים ממנו. השש האלה שנכללים בו בתוך התפארת הם למעשה הי"ב פשוטות, שתכף נראה את הנושא הזה של י"ב גבולי האלכסונים שבספירת התפארת, מה שאלי העלה עכשיו פה על המסך, וזה בפסקה הבאה. אז אם כן, כאילו מה שהארי שואל, רגע, לכאורה יש פה 14, כי אם אתה לוקח את הזין תחתונות, אז 7 כפול 2 זה 14, אלא שהתפארת עצמה היא בעצם לא בתוך החשבון, כי התפארת עצמה היא
סוג של שורש כזה, ולא אחד מהפרטים. ולכן היא לא בתוך, היא לא אחד מהכפולות האלה, אלא הכפולות האלה הן בעצם שש האחרות, שזה החסד, גבורה, נצח, הוד, יסוד ומלכות. ומכאן הוא מתקדם הלאה כדי לפרט את זה קצת יותר, את הנושא הזה של י"ב פשוטות האלה, וזה הנושא של י"ב אלכסונים, סוגיה מאוד מורכבת, ננסה לפחות איכשהו לתת פה איזה קצת הצעות של כיוונים. עוד יש בו, וקודם כל נגרע את הדברים פה בפנים, עוד יש בו י"ב שורשים של וו תחתונות, שהן כפולות, והן י"ב, ונכללים בתפארת, מה שראינו עכשיו. ואילו י"ב פשוטות, נקרא י"ב גבולי אלכסונים בספר יצירה, כי מאחר שהם עצמם, בחינת וו תחתונות כפולות, אשר בתפארת נשרשים, אם כן, צריכים להיות מצוירים שם בציור גבולי אלכסונים. כלומר, זה כאילו את הדבר הזה צריך להבין, אבל נגיד ככה שוב, על דרך הפשט, הוא אומר, זה כאילו הכרחי שזה יהיה בצורה של אלכסונים. ההכרחיות היא כנראה מבחינת החיבור של כל הוו תחתונות האלה לתפארת. זאת אומרת, התפארת היא כזאת שהיא למעשה כוללת בתוכה את כל הי"ב האלה, שזה אומר שכולם איכשהו צריכים להיות מחוברים למרכז הזה, המרכז הזה הוא למעשה גורם את החיבור בין כל הבחינות השונות הללו, שיהיה להם כביכול איזשהו שורש שמחבר אותם. כי חלק אחד, כי אני ממשיך בערי, כי חלק אחד, גבול אחד שבו, יהיה נוטה באלכסון נגד ספירת החסד. וחלק גבול השני יהיה עומד ונוטה נוכח ספירת הגבורה. ועל דרך זה כולם, כדי שאילו י"ב חלקי התפארת, יהיו נוטים פניהם נגד אבב ספירות, שהם שורשים, לאילו י"ב חלקים שבתפארת, לינק מהם. כי הרי בחינת חסד שבתפארת, צריך שיהיה בקו ימין התפארת בראשית הקו, ויהיה נחלק לבית חלקים כפולים, דגש ורפה. ובסוף קו הימין לתפארת, יהיה פה שני חלקים דנצח, וכיוצא בזה בשאר. זאת אומרת, בעצם, הרי יש לנו את הוו ספירות התחתונות, כמו שהם בפני עצמם, כמו שראינו קודם, בגד כפורת. ואחר כך יש לנו בתוך התפארת, יש לנו למעשה, את השש האלה שמכונסים בתוך התפארת, ושם בעצם הם מתחברים. שם יש להם את המיזוג הזה ואת החיבור הזה ביניהם, שבעצם הוא יוצר את כל החיבור של הוו קצוות, נקרא לזה הבסיסיות יותר. כן, יש את הזין תחתונות היסודיות, את הבגד כפורת, ואחר כך בתוך תפארת יש את הוו תחתונות שהן כלולו בתוך התפארת. למעשה שם, בחיבור שלהם בתוך התפארת, שם בעצם קורה כל המערכת של ההנהגה ושל החיבור בין הבחינות הללו. לכן זה חייב להיות בצורה כזאת של גבולי אלכסון. עכשיו, איך זה בפועל הגבולי אלכסון האלה? אז פה באמת סוגיה מאוד מאוד מורכבת. יש פה, שלחתי פה שתי אפשרויות, עכשיו אלי אתה יכול להעלות אותן. אני לא יודע להגיד לכם לעומק פה את ההבדל ביניהם, אבל אמרתי לפחות המינימום שנעשה זה רק להביא אותן כדי
לפחות להביא שתי שיטות מרכזיות מתוך מתוך העניין הזה. כן, אז מה שאתם רואים פה זה הכרם שלמה, שהוא מצייר את זה בצורה הבאה. יכול להיות שפה יהיה לכם קצת קשה לקרוא את האותיות הקטנות, אז אני רק אקרא את זה מהספר עצמו. אתם יכולים לראות, כן, אם זה קצת מוגדל, קצת מוגדל, אז מעולה, אז אפשר יותר לראות. אז אתם יכולים לראות שבעצם התפארת היא הציר המרכזי שבעצם הולך ממזרח למערב, זה בעצם התפארת. עכשיו, שימו לב שבתוך התפארת יש לנו את החלק העליון של התפארת, זה נקרא רומי או רומית, בלשון הספר יצירה, ויש לנו את החלק התחתון של התפארת, שזה נקרא תחתית. עכשיו, אפשר לראות, שנגיד בצד ימין אתם יכולים לראות אור ישר דחסד, כן, אתם יכולים לראות א', כן, האות א', שזה בעצם כאילו האלכסון הראשון, אז זה אור ישר דחסד, שהוא גבול מזרחי דרומי, כלומר הוא מתחיל מהפינה המזרחית, הדרומית, והולך לכיוון המרכז, כן, לכיוון התפארת, ובנקודה שהוא מגיע עם התפארת, אז שמה נגמר האור הישר שלו, כן, של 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 החסד. אחר כך אתם יכולים לראות, נגיד שהאות ב' זה אור חוזר דחסד, הוא נמצא מתחת לאור הישר, זאת אומרת, הוא מתחיל מאמצע הקרן הדרומית, אתם יכולים לראות באמצע הקרן הדרומית, והוא עולה לכיוון למעלה, לכיוון מזרח, והוא מגיע עד האמצע, עד התפארת, ככה שבעצם מהקרן הדרומית הזאת לכיוון התפארת, יש לנו אור ישר דחסד ואור חוזר דחסד. רק כך אפשר לראות אותו הדבר בגבורה, אור ישר דגבורה זה האות ג', זה מתחיל מהמזרחי צפוני, והאור חוזר דגבורה הוא מתחיל מהקרן מהקרן הצפונית, מאמצע הקרן הצפונית, וכאילו עולה למעלה לכיוון מזרח, ומגיע לתפארת בשליש, זה נקרא בשליש העליון של התפארת. אור חוזר זה לא מה שמגיע מהתפארת עצמה? לכאורה זה מגיע מהגבורה, הגבורה היא צד צפון, כן, אפשר לראות, גבורה צפון, חסד דרום. אז האור ישר של חסד הוא בעצם, הוא השפעה של החסד, שמגיעה לתפארת ואחר כך חוזרת לחסד. אותו הדבר, הגבורה היא משפיעה את האור שלה, של הגבורה, מהצד שלה, כן, מהקרן צפונית מזרחית, ומגיעה לתפארת, ואז האור הישר, הוא הולך מהתפארת, וכן, זה נכון, סליחה, האור חוזר, צודק, האור חוזר, כן, זה לא דייקתי בתיאור, תיארתי את מאיפה לאיפה זה, אבל באמת זה אור חוזר, זאת אומרת, זה מהתפארת, חוזר לקרן, לרוח הצפונית, שהיא הרוח של הגבורה, באותו הדבר בדרום, זה חוזר, האור החוזר של החסד, הוא חוזר מהתפארת, הוא חוזר לקרן הדרומית, וכך יש בעצם שני גבולי אלכסון. עכשיו, אם תסתכלו פה טוב, תכף תראו את זה בניגוד לאיך ששורשי הים יצייר את זה, כאן בעצם אנחנו רואים לכאורה, שמונה אלכסונים. זאת אומרת, מה שכאילו חסר פה, אבל זה לא באמת חסר, כן? זה צריך לדמיין שבנקודת המרכז של הציור הזה, זה בעצם כאילו עוד קרן, כן? זאת אומרת, זה עוד, אתם יכולים לראות, אתם רואים אור ישר דיסוד, י' א',
צריכים לראות שם, ממש באמצע, איפה שכתוב טבור בית שלישי התפארת. כן, טבור בית שלישי התפארת, אז שם אתם יכולים לראות שהיוד א' זה אור ישר די יסוד, ויוד ב' זה אור חוזר די יסוד, שהוא מגיע מהיסוד וחוזר למעלה בעצם לאמצע, למרכז הטבור, למרכז התפארת. אז, ואז בצורה הזאת יש פה בעצם כל ספירה, בקיצור בוא נבין את העיקרון, העיקרון הוא בכל מקרה יהיה אותו עיקרון, רק יהיה קצת איזה סוג של, לא יודע אם כל איזה מחלוקת או דיון, איך בדיוק לצייר את זה, אבל מה שברור זה שכל ספירה, מחסד עד המלכות, כמובן למעט את התפארת, יש לה אור ישר ואור חוזר, ושניהם נפגשים עם התפארת. זאת אומרת, האור הישר מגיע לתפארת, האור החוזר חוזר מהתפארת וחוזר למידה הבסיסית, למידה היסודית. זה בעצם העיקרון של י"ב האלכסונים. אם תעלה רגע את שורשי הים, שוב, רק ככה בשביל... כן, אז אם אתם רואים פה את שורשי הים, אז זה בסך הכל דומה, זאת אומרת האלכסונים הצדדיים הם בדיוק כמו שראינו שם, כן, אור ישר דחסד, מזרחית דרומית, אור חוזר דחסד, דרומית מזרחית, זאת אומרת אנחנו רואים גם בגבורה אותו הדבר, גם בנצח, גם בהוד אותו הדבר. האמצעים, פה אפשר לראות איזשהו הבדל מסוים, כן, אתם יכולים לראות פה הוא צייר כאילו היסוד שבתפארת זה החלק העליון שבתפארת, המלכות שבתפארת זה החלק התחתון שבתפארת, ובתוכם יש את, את המערכת של אור ישר די יסוד, אור חוזר די יסוד, הוא בעצם בחלק העליון של התפארת, זה נראה לי הבדל בינו לבין מה שראינו בכרם שלמה, ובמלכות של התפארת, שם אתם יכולים לראות את האור ישר של המלכות, והאור חוזר של המלכות. אצל בכרם שלמה, זה היה קצת שונה, כי המלכות והיסוד, למעשה שם בכלל הוא לא התייחס בכלל למלכות, אלא הוא בעצם קורא לזה אור ישר דתפארת, ואור חוזר דתפארת, והם נמצאים בחלק העליון של התפארת, והיסוד נמצא בחלק התחתון של התפארת, ובלי המלכות. וזה, זאת אומרת, זה נראה בכרם שלמה שמבחינתו בעצם זה לא כמו שאמרנו שהיב כפולות או הוו תחתונות הם למעשה בלי התפארת. ככה מצייר את זה השורשי הים. שורשי הים בעצם אומר התפארת זה כמו שאמרנו קודם, זה השורש לכולם, זה כולם בתוכו, הוא לא אחד מהם, ולכן הוא מצייר את זה בצורה הזאת שהיסוד שבתפארת הוא למעלה והמלכות היא למטה, והתפארת עצמה היא לא, אין לה אור ישר וחוזר, אלא זה אור ישר של יסוד או חוזר די יסוד או ישר די מלכות או חוזר די מלכות, כל זה נמצא על הציר של התפארת שזה ממזרח למערב. בכרם שלמה האור ישר וחוזר של היסוד הם בחלק התחתון של התפארת, ובחלק העליון זה התפארת עצמה, האור ישר וחוזר של התפארת עצמה. אז זה ככה רק בשביל זה, יש פה דיונים ארוכים, יש פה ממש בחינה עיונית בלשם, בכלל בלשם הבעיה היא שאין ציור,
ויש עריכות גדולה שאני לא היה לי את הזמן וככה את היישוב הדעת כדי ללמוד שם כמה וכמה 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 דפים ממש בעיון רב, אבל אני משתף ככה, איך אומרים, להבין את ה... נראה לי שמבינים ככה את ה... את, ה, את, ה, את הכיוון, קרא לזה את הכיוון הכללי של הדברים, הניואנסים עצמם פה הם באמת מאוד לא ברורים, ולכן גם יש סביבם הרבה דיון איך להסביר אותם ואיך לצייר אותם. כן. טוב, נראה לי נעצור פה, שנעצור פה, הנה פה עכשיו עוד איזה, זה עוד איזשהו, קצת תוספת בתוך הדבר הזה ככה, ובעצם מעריך שנראה לי שפעם הבאה יש מצב שאנחנו מסיימים את השער הזה, השער החמישי, ועוברים לשאר העקודים, אבל כן, אני כבר לא נתחיל כבר עכשיו את ה... זהו, אז זה בגדול.